הנה, הם בדיוק הגיעו. אני אגיד להם. הנה, אני רואה שהם מגיעים, אני מדבר איתך אחרי זה. טלי, למה להטעות את הצופות והצופים שלנו? טוב, טוב, יו, אתם חדים. בום, זו תשובה מאוד נכונה. כן, כן, זה נכון מאוד. ציון ברוך מבקש ממני לספר אותו. עשיתי לו גלח בחצי ראש, ואז נגמרה הבטריה. יס, איזה אלופים אתם. יפה. בואו. כן, זה זה! אין, אתם פשוט מכירים אותי הכי טוב בעולם. אין, הטיגרה הזאת תמיד יודעת לעבוד על כולם. חנוך זוכר את זה עד היום ומזכיר לי את זה כל פעם שאנחנו נפגשים. חברים, ריכוז. הפקה! אפשר פה עוד? הם כלום מתחת, הם כלום מעל. דניאל, אני הולך לעשות טיק טוק ניחומים עם טלי. ביוש.